נכנס עכשיו בקצרה. אנחנו מהפה בסדר, אדוני. לא צריך. חבר'ה, תקשיבו, אנחנו פתחנו קבוצת פייסבוק, זה עולה הכל לפייסבוק, למען גם החבר'ה, התורמים in Israel והתורמים גם של לוחמי צה"ל ולוחמי צוק איתן, כמה שיותר תרומות. אני יודע שאתם קצת מנותקים, אז אני אסביר לכם על המהפך שמתרחש בארץ בימים האלה. מה שקורה, נפתחה קבוצת פייסבוק לפני 3 ימים שנקראת מחבקים ותורמים ללוחמי צוק איתן. הקבוצה הזאת גייסה בתוך תקופה של 3 ימים, הקבוצה שלנו גייסה סדר גודל של 30 כבר 40 אולי אלף שקל. עכשיו היום ממש מספר לכם על עדכונים מהיום בבוקר, בגלל זה אני לבוש ככה. היינו בוויינט, אני ועוד מישהי שהצטרפה אליי והצטרפה אליי שהייתה ישראל במילואים. היא הייתה מפקדת מערך הדרכה של כל נושא הגנה אווירית בחיל אוויר. היא מחברת אותנו גם לסוללות של כיפת ברזל, כמו זו שמותר לספר הכל בסדר, עברתי כבר תחקירים, הסבירו לי הכל בשביל לעשות את הדברים האלה. נפרסה עכשיו בשדרות סוללת שיעית חדשה, היה חסר להם ציוד, אנחנו ארגנו להם, הבאנו מה שאפשר. עכשיו אנחנו אוספים תרומות, במקרה אח שלי כאן, אני חייב להיות אובייקטיבי, אבל אני טיפה משוחד. אז יש לך מזל. ואנחנו באמת, מה שאפשר לעזור, ואם יש דברים שחסרים, אנחנו כאן כדי לגייס אותם ולהביא אותם ולאסוף אותם גם מהיהודים בתפוצות וגם בארץ. היום התראיינו בוויינט, אני ו... מעיין, תודה! הכל בעצם התראיינו במטרה לגייס כמה שיותר תרומות. הבאנו לכם כמה דברים, היה קצת איזשהו בלטם קטן, חוסר תכנון, לא יודע שאנחנו מגיעים לביסלח, אז חלק גם פרקנו אצלם כדי לעזור לשאר הגדודים בחטיבה שלכם, אבל אנחנו נמשיך ונגיע לכאן ונסייע לכם בכל מה שאתם צריכים, נמשיך להתרים והכל בשביל... אני לבד לא יכול לעשות כלום, יש איתי קבוצה של 70 מתנדבים שכולם, חבר'ה, חבל לכם על הזמן, באמת, אין לכם מושג כמה העורף איתכם, כמה העורף אוהב אתכם, כמה העורף דואג לכם. ואנחנו באמת נעשה כל מה שאנחנו יכולים. אני עובד בקשר ספציפית עם המפקדים הנהדרים שיש לכם כאן, ומה שחסר, עם רפאל ספציפית דיברתי, אל תתבייש, ומה שבאמת חסר לכם, חבר'ה, אתם בקורס מקים קצת סתם. מה שחסר לכם, אז אנחנו באמת נעשה את המקסימום כדי לדאוג. עכשיו אלון, שהוא גם קצין במילואים, מצלם אותי במטרה לעזור להעלות את זה לפייסבוק ולגייס כמה שיותר תרומות. אתה יודע מה, אני אבקש ככה שלעצמי, שוב, אני חלילה לא זה, אבל אם יש אפשרות להראות רק את הרעיון של 10 שניות שלנו היום בבוקר, שהבינו החיילים כמה העורף נרתם ואוהב אותם וזה, אז אני אשמח. ואנחנו כאן נעזור לכם. עכשיו אני רוצה שתפתחו שעונים, כולם. עכשיו, תודה, לא מפקד אח שלי. תגיד לי כן אח שלי, עזוב. זה למטרה טובה, תפתחו שעונים. וואלק, זמן אח שלי. ויש פה את אלקסוס, רק להיזהר עליה. כן. כמה זמן לוקח לכם לפרוק לכל הפלוגה הזאת, את כל הארגזים ולהעיף אותם לחדרים? יש לכם 2 דקות להיות עם כל הדברים בחדרים.